הלילה, ספירת העומר, היה 12 ימים, גם ספרנו 12 ימים לעומר, שהם שבוע אחד וחמישה ימים. זאת אומרת, נכנסנו חמישה ימים בתוך השבוע השני. הזכרנו כבר שהאריז"ל בספר שער הכוונות, המערכו בספר שער הכוונות, כותב בשם האריז"ל, אריז"ל היה הגדול המקובלים של כל הדורות האחרונים, אחרי לפני כ-450 שנה בעיר צפת. כותב בשמו שהשבעה שבועות של ספירת העומר מכוונים כנגד שבע ספירות חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד ומלכות. ובכל שבוע השבעה ימים מכוונים גם כן בפרטות כנגד חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד ומלכות. דהיינו, לפי הפירוש הפשוט בכוונתו, ביום ראשון של שבוע שני חסד שבגבורה, אחרי זה גבורה שבגבורה, תפארת שבגבורה, נצח שבגבורה, והלילה זה הוד שבגבורה. בספר שער הגלגולים, זה עוד ספר של המערכו רב חיים ויטל זצ"ל, שאגב השבוע זה היורצייט שלו ביום שישי, יום האחרון של חודש ניסן, יום שישי ויום שישי, ומבואר שם בספרו שער הגלגולים בשם האריז"ל, שרבי עקיבא, התנא הגדול, רבו של רבי שמעון בר יוחאי, היה, הוא קשור לפי שעות נשמתו מאוד לספירת הוד שבגבורה. כך כמדומני מבואר שמה. אז נדבר היום בלי נדר על ענייני רבי עקיבא. תולדות חייו היו מעניינים מאוד. בעשרות שנותיו הראשונות היה רחוק מאוד מלהיות תלמיד חכם. ואחרי זה הוא התמסר ללימוד התורה והגיע לדרגה שהוא היה ראש חכמי ישראל. אז נקרא בלי נדר קצת מדברי הגמרא על תולדות חייו. אומרת הגמרא במסכת כתובות, דף ס"ב עמוד ב' וס"ג עמוד א'. זה פרק חמישי של מסכת כתובות, כתוב שם ככה. רבי עקיבא היה רועה צאן של אדם שהיה נקרא בן קל בסבוע. הווה חזית בר תידה וצניע ומעלה, ביתו של ה... קל בסבוע הייתה רואה שהוא יש לו צניעות מיוחדת והתנהגות טובה, גם שהוא היה רחוק מלהיות תלמיד חכם, אבל נראתה בו הרבה הנהגות טובות. אבל היא רצתה בעל תלמיד חכם, אז היא שאלה אותו, אם נתחתן, אמרה לי, אם הקדשנה לך, אזלת לבעיריו, אם נתחתן, אתה מוכן ללכת ללמוד תורה? אמר לה, אם, כן, מסכים, עיקד שלה, אז היא התחתנה איתו. והוא הלך ולמד 12 שנה בישיבה, לא כמו היום, הולכים בבוקר, חוזרים בלילה, מקסימום הולכים לאיזה זמן, כמה ימים, לא, הוא הלך ל-12 שנים, והיא נשארה לבד בבית. זה היה לבד לבד, כי האבא שלה לא הסכים על הנישואין האלו, ואז הוא הרחיק אותה מהבית שלו. כשהוא חזר משם אחרי 12 שנים, כבר היה לו 12,000 תלמידים. אז כשהוא בא הביתה, הוא שמע, ההוא סבא, איזה איש אחד, זקן, ההוא סבא, איזה זקן, שאומר לה, מדבר איתה כאילו נגד בעלה, עד מתי? ככה הוא משאיר אותך אלמנה חיה. אז היא אמרה לו, לאותו זקן, אדרבה, אם הוא ישמע לי, אני רוצה שהוא ילך ללמוד עוד 12 שנים אחרים. הוא שמע את זה, אז בלי להיכנס אפילו הביתה, הוא מיד הלך לעוד 12 שנים, ושלח להודיע לה שהוא עוד 12 שנים נמצא בישיבה. כשהוא חזר, כבר היה איתו 24,000 תלמידים. ואז הוא חזר הביתה. אז היא שמעה שהוא חוזר, אז היא יצאה לקראתו. אז השכנות אמרו לה, איך היא תשיגי בגדים יפים, תלבשי לכבודו. היא אמרה, לא צריך, הוא מכיר אותה ככה, זה בסדר. היא אמרה להם את הצדיק, את הפסוק שכתוב במשלי, פרק י"ב, פסוק י', יודע צדיק נפש בהמתו. כמעט היה לגבי, נפלה על הפה, ונשקע את הנעליים שלו. אז השמשים שלו רצו לדחוף אותה. אמר להם, תעזבו אותה, שלי ושלכם שלה הוא, כל מה שלמדתי תורה וכל מה שלימדתי אתכם תורה
הכל זה בזכותה. ואז, כשאבא שלה ראה איזה תלמיד חכם גדול הוא נהיה, אז הוא התחרט על שכך הוא הרחיק אותם, והוא חזר וקירב אותם. זה היה תחילת דרכו כתלמיד חכם. בסוף ימיו היה גזרות הרומאים, שהרומאים גזרו שכל מי שילמד תורה יהרגו אותו. ורבי עקיבא לא התחשב בגזרות והמשיך ללמד תורה. אני מספר את הגמרא במסכת ברכות. בדף סמך א' עמוד ב'. תנו רבנן, פעם אחת גזרה מלכות הרשעה, זה היה רומאים, שלא יעסקו ישראל בתורה. בא פפוס בן יהודה ומצאו לרבי עקיבא, שהיה מקים קהילות ברבים ועוסק בתורה. אמר לעקיבא, אה, אתה מתיירא מפני מלכות? אתה לא מפחד מהמלכות? אמר לו רבי עקיבא לפפוס בן יהודה, אמשול לך משל. למה הדבר דומה? לשועל שהיה מהלך על גב הנהר וראה דגים שהיו מתקבצים ממקום למקום. אמר להם השועל, זה הכל משל כמובן, השועל לא יכול לדבר באמת עם הדגים. אמר להם השועל הדגים, מפני מה אתם בורחים? אמרו לו, מפני רשתות שמביאים עלינו בני אדם. אמר להם, רצונכם שתעלו ליבשה ונדור אני ואתם, כשם שדרו אבותיי עם אבותיכם? אמרו לו, אתה הוא שאומרים עליך פיקח שבחיות? לא פיקח אתה, אלא טיפש אתה. ומה במקום חיותנו, במים, בנהר, שזה המקום של החיים של הדגים, אנחנו מתייראים, במקום מיטתנו, על אחת כמה וכמה. אף אנחנו עכשיו, כשאנו יושבים ועוסקים בתורה, שכתוב בה, בפרשת ניצבים על התורה, כאילו חייך ואורך ימיך. בפסוק כך, לאהבה, בסוף פרשת ניצבים, הפסוק האחרון של פרשת ניצבים, לאהבה את אדוני אלוהיך לשמע בקולו ולדבקה בו, כי הוא חייך ואורך ימיך, לשבת על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב לתת להם. זה המקום האחרון בתורה שכתוב את המילים ולדבקה בו. זה מה כתוב? כי הוא לאהבה את אדוני אלוהיך, לשמע בקולו ולדבקה בו, כי הוא, מי זה הוא? הקדוש ברוך הוא, כי הוא חייך ואורך ימיך. לשבת על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיך, לאברהם, יצחק ויעקב לתת להם. מסביר הספונו, כי הדיבוק בו, נדבק באשר, הוא סיבת החיים הנצחיים. אבן עזרא כאן מביא מחלוקת מה הכוונה כי הוא, מי זה, האם זה הולך על השם יתברך או על לשמוע בקולו. הוא אומר שיש מפרשים שהכוונה, מה שכתוב כי הוא חייך ואורך ימיך, זה הולך על מה שכתוב קודם לשמוע בקולו, אבל הוא אומר לא, הוא מפרש שהכוונה על השם יתברך עצמו. השם יתברך הוא חייך ואורך ימיך. על כל פנים, אז הוא אמר לו את הפסוק הזה רבי עקיבא,
אף אנחנו עכשיו שאנו יושבים עוסקים בתורה שכתוב בה, כי הוא חייך ואורך ימיך. כך, אם אנו הולכים מבטאים על אחת כמה וכמה שזה בעיה. אמרו לו, היו ימים מועטים עד שתפסו לרבי עקיבא, וחבשו בבית האסורים, ותפסו לפפוס בן יהודה וחבשו אצלו. אמר לו, פפוס, מי הביאך לכאן? אמר לו, רבי עקיבא אמר לפפוס, פפוס, מי הביאך לכאן? אמר לרבי, פפוס לרבי עקיבא, אשריך רבי עקיבא, שנתפסת על דברי תורה, אומרים לנו פפוס שנתפס על דברים בטלים. לא תפסו על סתם על איזה שטות. אמר, אז הוא גם נגזר עליו מאסר, אז הוא במאסר. אילו רבי עקיבא זכה שזה היה על קידוש השם, על זה שהוא מלמד תורה. אומרת הגמרא, בשעה שהוצאו את רבי עקיבא להריגה, זמן קריאת שמע היה, והיו סורקים את בשרו במסרקות של ברזל. זה מיטה קשה, לא מיטה קלה, מיטה קשה מאוד. והיה מקבל עליו עול מלכות שמיים. תוך כדי שהם היו מרסקים אותו בברזלים, הוא היה אומר את קריאת שמע שוב ושוב. אמרו לו תלמידיו, רבנו עד כאן. איך אתה יכול עד כדי כך? אמר להם, כל ימי הייתי מצטער על פסוק זה, בכל נפשך אפילו לא תלת נשמתך, מה הכוונה? כתוב בפרשה הראשונה של קריאת שמע, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך, ובכל נפשך, ובכל מאודיך. אומרת על זה המשנה במסרת ברכות, פרק תשיעי דף נ"ד עמוד א'. מה זה בכל נפשך? אפילו הוא נוטל את נפשך. אז הוא אומר, תמיד הוא מצטער שהוא לא זוכה לקיים את זה. לא כל אחד זוכה לקיים את זה. כל יום הייתי מצטער על פסוק זה, בכל נפשך אפילו נוטל נפשך. את נשמתך אמרתי, מתי יבוא לידי והקיימנו? ועכשיו שבא לידי לא הקיימנו? היה מעריך באחד. עד שיצתה נשמתו באחד. הוא כיוון להאריך במילה אחד, שהיציאת הנשמה תהיה במילה אחד. יצתה בת קול ואמרה, אשריך רבי עקיבא, שיצא נשמתך באחד. אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, זו תורה וזו שכרה. ממתים ידך השם, ממתים וגומר, אמר להם חלקם בחיים. יצתה בת קול ואמרה, אשריך רבי עקיבא, שאתה מזומן לחיי העולם הבא. כל זה קרה בגמרא, במסכת ברכות, דף ס"ח עמוד ב'. איזה דרגה עצומה הוא הגיע. והוא היה ראש חכמי ישראל בדורו. הגמרא מספרת במסכת יבמות, דף סמך ב' עמוד ב', יש פסוק בקהלת, בבוקר זרע את זרעך ולערב אל תנח ידיך כי אינך יודע איזה יכשר הזה או זה ועם שניהם כאחד טובים. אז מסביר רבי עקיבא מה הכוונה של הפסוק. למד אדם תורה בילדותו, ילמוד תורה בזקנותו. היו לו תלמידים בילדותו בצעירותו, היו לו תלמידים בזקנותו, שנאמר בבוקר זרע את זרעך, ולערב אל תנח ידיך, כי אינך יודע איזה הכשר הזה או זה, ועם שניהם כאחד טובים. זה פסוק בקהלת פרק ד'. מסבירה הגמרא ואומרת אמרו, 12,000 זוגים תלמידים היו לרבי עקיבא, דהיינו 24,000 תלמידים, כמו שאומרת בגמרא בכתובות. מגבעת אדם טיפרס, וכולם מתו בפרק אחד, בתקופה אחת, כדי שלא נהגו כבוד זה לזה.
והיה העולם שמה מן התורה. האבלות שנוהגים בלי נדר בימי ספירת העומר, לא לשיר שירים, לא להסתפר, אז כתוב הפוסקים, זה זכר, אבלות על, על אותו מקרה מצער, שבתקופה אחת מתו 24 אלף תלמידי רבי עקיבא. והיה העולם שמם עד שבא רבי עקיבא אצל רבותינו שבדרום ושנאה להם. מי הם היו? אומרת הגמרא, רבי מאיר ורבי יהודה, הכוונה לרבי יהודה בר אילאי, ורבי יוסי, זה רבי יוסי בן חלפתא, ורבי שמעון, זה רבי שמעון בר יוחאי, ורבי אלעזר בן שמוע. אז חמש תלמידים כתוב פה, רבי מאיר ורבי יהודה בר אילאי, ורבי יוסי בן חלפתא, ורבי שמעון בר יוחאי, ורבי אלעזר בן שמוע. שכתוב סתם במשניות או בברייתות רבי אלעזר, זה רבי אלעזר בן שמוע. כשכתוב סתם רבי אליעזר, עם יהוד רבי אליעזר, זה רבי אליעזר בן אורקנוס. זה שני שמות שנמצאים בתורה. אליעזר, יש שני אנשים בתורה שנקראים אליעזר. אחד, אליעזר בנו של, אחד, אליעזר בנו של משה רבנו. כמו שכתוב בפרשת יתרו. ויקח יתרו חותן משה את ציפורה אשת משה אחר שילוחיה ואת שני בניה אשר שם האחד גרשום כי אמר גראיתי בארץ נוכריה ושם האחד אליעזר כי אלוהי אבי בעזרי ויצילנו מחרב פרעה. ויבוא יתרו וכולי. אז זה אליעזר היה בן השני של משה רבנו. וגם עוד לפניו אליעזר העבד של אברהם אבינו. מוזכר בתורה עם השם הרבה, אבל עם השם שלו הוא מוזכר רק פעם אחת, זה בפרשת לך לך. שאברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא בפרק תתוו פסוק ב' ובין משק ביתי הוא דמשק אליעזר. ואומרים חז"ל, דמשק אליעזר, שהוא היה דולה ומשקה את, את, את תורת רבו לאחרים. אבל אומר רש"י, לפי התרגום הכוונה, שהוא היה מהעיר דמשק. כבר בזמן אברהם אבינו היה עיר בשם דמשק, כמו שכתוב גם כן בפרשת לך לך. בפרק י"ד פסוק ט"ו, ויחלק עליהם לילה ובעבדיו ויקם, וירדפם עד חובה אשר משמאל לדמשק. אז רואים שהעיר שנקראת דמשק, דמשק כבר בימים ההם. והרמב"ן אומר בפירוש שהכוונה לדמשק של ימינו. זה היה דרך רחוקה. מי הוא רדף אחריהם, הוא רדף עליהם, מי רדף אחריהם, מי אלוני ממרי האמורי זה בחברון, אזור חברון, ועד לדמשק. אז הוא אומר, לכאורה זה ימים רבים, רק זה היה נס, היה, נעשה לו קפיצת הדרך. הוא מביא מהמדרש רבה, בראשית רבה, שכתוב על הפסוק, אורח ברגליו לא יבוא, פסוק בישעיהו פרק מ"א, שדורשים שהיה קפיצת הדרך לאברהם אבינו באותו המלחמה. אז זה אליעזר. אז השם, זה יש התן רבי אליעזר בן אורקנוס, הוא היה מרבותיו של רבי עקיבא. כך מבואר בהרבה מקומות בגמרא, שרבי אליעזר היה מרבותיו של רבי עקיבא. ויש רבי אלעזר, זה רבי אלעזר בן שמוע. מי יש לנו בתורה אלעזר? זה הבן של אהרון הכהן, כתוב בתחילת פרשת וירא, ועוד הרבה מקומות בתורה. בתחילת פרשת וירא כתוב, בפרק ו', ויקח אהרון את אלישבע בת עמינדב, אחות נחשון לו לאישה, ותלד לו את נדב ואת אביהו, את אלעזר ואת איתמר.
גם בפרשת שמיני, פרשת שבוע בשבת האחרונה, קראנו על אלעזר, בנו של אהרון הכהן, ובפרשת חוקת, כתוב על פטירתו של אהרון הכהן, אז כתוב שאלעזר התמנה להיות כהן גדול במקומו. בפרשת חוקת פרק כ', כתוב שאלעזר התמנה להיות כהן גדול במקום אהרון. אחרי זה בפרשת פנחס, כשכתוב על המינוי של... בתחילת פרשת פנחס כתוב על פנחס, אז כתוב פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. הוא היה הבן של אלעזר, וגם אחרי זה במינוי של יהושע בן נון, אז כתוב שם שעל ה... וידבר משה אל אדוני לאמור, יפקוד אדוני אלוהי הרוחות תאכל בשר משל העדה, אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם ואשר יוציאם ואשר יביאם, ולא תהיה הדעת אדוני כצאן אשר אין להם רועה. ואומר אדוני משה, קח לך את יהושע בן נון, איש אשר רוח בו, סמכת את ידך עליו, ועמדת אותו לפניהם, עזר הכהן לפני כל העדה, וצילתה אותו לעיניהם. אז עזר מוזכר פעמים רבות בתורה, כבן של אהרון הכהן, כאבא של פנחס, וככהן גדול הממלא מקומו של... אחרי זה כתוב, דעת מאודך עליו, על יהושע, למען שמו גדל ישראל, בפניהן עזר הכהן יעמוד, ושאל במשפט ההורים. פעמים רבות מוזכר אלעזר. אליעזר עבד אברהם מוזכר בשמו רק פעם אחת, כמו שקראנו בפרשת לך לך. מוזכר בתור עבד אברהם, והכוונה לאליעזר הרבה פעמים, אבל עם השם שלו מוזכר רק פעם אחת, פרשת לך לך, דמשק אליעזר. כמו שאומר, ודמשק ביתי הוא דמשק אליעזר. אליעזר בנו של משה רבנו, אז ראינו שמוזכר בפרשת יתרו פעם אחת. בספר דברי הימים מוזכר שוב, אבל בחמישה חומשי תורה מוזכר רק פעם אחת כמדומני. גרשום, הבן הראשון מוזכר כבר קודם. יש ב... פרשת שמות. אז כתוב שהוא נולד לתת בן ויקרא את שמו גרשום, כי אמר גר הייתי בארץ נוכריה. אבל על הבן השני לא כתוב את שמו בפרשת שמות. מוזכר עניין הברית מילה שלו בפרק ד'. קרוב לסוף פייטן מוזכר לברית מילה שלו, אבל את השם שלו לא מוזכר, רק פעם אחת מוזכר בפרשת יתרו. אז פעם אחת מוזכר אליעזר עבד אברהם בפרשת לך לך, ופעם אחת בפרשת יתרו אליעזר בן משה רבנו. אבל אלעזר, אז זה שתי אנשים, כל אחד מוזכר פעם אחת. אלעזר יש בתורה כאחד בחמישה חומשי תורה, זה אלעזר בן אהרון הכהן, אבא של פנחס, מוזכר פעמים רבות, אבל זה אדם אחד. ורבי עקיבא, רבו היה רבי אליעזר, ותלמידו היה רבי אלעזר בן שמוע, רבו רבי אלעזר בן אורקנוס, ותלמידו רבי אלעזר בן שמוע. אומרת הגמרא, עד שבא רבי עקיבא אצל רבותינו שבדר, אומר שתה להם רבי מאיר ורבי יהודה ורבי יוסי ורבי שמעון ורבי אלעזר בן שמוע, והם הם העמידו תורה אותה שעה. הם היו מעמידי התורה של הדור. תנא, כולם מתו מפסח ועד עצרת, 24 אלף תלמידים הקודמים שמתו, זה היה בתקופה שבין פסח לעצרת, עצרת זה חג שבועות, אז זה בימי ספירת האוגוסט זה קרה. יש בגמרא במסכת סנהדרין, דף פ"ו עמוד א', הגמרא אומרת, אמר רבי יוחנן, סתם מתניתין רבי מאיר, סתם תוספת רבי נחמיה, סתם ספרה רבי יהודה, סתם ספרי רבי שמעון, וכולו אליבא דרבי עקיבא. פה הגמרא אומרת על המשניות והברייתות של התוספתא,
והספרה, זה ספר תורת כהנים, פירוש חז"ל על חומש ויקרא, וספרי זה פירוש חז"ל על חומשי במדבר ודברים, שכתבו אותם תלמידי רבי עקיבא, אליבא דרבי עקיבא, דהיינו מה שהם למדו מרבי עקיבא. את המשניות, כל מקום שמוזכר, סתם משנה, ולא כתוב שם התנא, אז בדרך כלל זה רבי מאיר. בתוספתא, סתם תוספתא, זה רבי נחמיה. סתם ספרה, זה רבי יהודה בר אילאי. סתם ספרי, זה רבי שמעון בר יוחאי. וכולו, מה שהם אמרו, אליבא דרבי עקיבא. מה שהם למדו, אומר רש"י, מה שלמדו מרבי עקיבא אמרו. אז רוב התורה שבעל פה שיש לנו היום, זה מה שקיבלנו דרך רבי עקיבא. הגמרא מספרת במסכת מנחות, בדף כ"ט עמוד ב', אומרת הגמרא, אמר רב יהודה אמר רב, בשעה שעלה משה רבנו למרום, מצאו לקדוש ברוך הוא שיושב וקושר כתרים לאותיות. זאת אומרת, הוא עושה תגים על האותיות של התורה. כמו שאנחנו רואים בספר תורה, שיש תגים לאותיות. אמר לפניו, ריבונו של עולם, מי מעכב על ידך? זאת אומרת, למה אתה עושה? באות הזאת כן יש תגים, באות הזאת אין, באות הזאת יותר, באות הזאת פחות. אמר לו, האדם אחד יש שעתיד להיות בסוף כמה דורות. ועקיבא בן יוסף שמו, זה רבי עקיבא, שעתיד לדרוש על כל קוץ וקוץ טילין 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 של הלכות. אמר לפניו, ריבונו של עולם, ראהו לי. אמר לו, חזור לאחוריך. הלך לשם בסוף שמונה שורות, לא היה יודע מה הם אומרים, תשש כוחו. כבר שהגע לדבר אחד, אמרו לו, תנדב רבי מנין לך, אמר להם, הלכה למשה מסיני, התיישבה דעתו. חזר ובא לפני הקדוש ברוך הוא, אמר לפניו, ריבונו של עולם, יש לך אדם כזה ואתה נותן תורה על ידי? אמר לו, שתוק, כך עלה במחשבה לפניי. אמר לו, ריבונו של עולם, הראתי אני תורתו, הראה לי שכרו. אמר לו, חזור לאחוריך. חזר לאחוריו, ראה ששוקלים בשרו במקולים. אמר לו, ריבונו של עולם, זו תורה וזו שכרה. אמר לו, שתוק, כך עלה במחשבה לפניי. כשהגמרא מספרת במסכת עירובין על ההתנהגות של רבי עקיבא כשהוא היה בכלא. אומרת הגמרא, תנו רבנן, מסכת עירובין דף כ"א עמוד ב' בפרק שני, מעשה ברבי עקיבא שהיה חבוש בבית האסורים, והיה רבי יהושע גרסי משרתו. זה היה בכלא, לפני שהרגו אותו, היה תקופה שהוא היה בכלא של הרומאים על זה שהוא לימד תורה. והיה רבי יהושע גרסי משרתו, בכל יום ויום היו מכניסים לו מים במידה. לא נתנו לו כמה מים שהוא רוצה, נתנו לו צמצום. יום אחד בצעות שומר בית האסורים את רבי יהושע הגרסי, כשהוא הביא את המים. אמר לו, מימיך מרובין, שמחתור בית האסורים אתה צריך, אתה בטח רוצה לחפור באדמה כדי להוציא אותו. שפך חציין ונתן לו חציין. כשבא אצל רבי עקיבא, אמר לו רבי עקיבא לרבי יהושע, אין אתה יודע שזקן אני וחיי תלויים בחייך? למה הבאת קצת מים? סך לו כל אותו המאורע. אז סיפר לו, אומר, אני הבאתי הרבה, מה אני אעשה שהשומר הרשע, הגוי ההוא, שפך חצי מזה. אמר לו, תן לי מים שאטול ידיי. אמר לו רבי יהושע לרבי עקיבא, אל תטול ידיי, תאכל בלי ליטול, לא יישאר לך מים לשתות. אמר, לשתות הם מגיעים, ליטול ידיך מגיעים. אם אתה תיטול ידיים ולא תשאר לך כלום מה לשתות, אתה בעצמך אמרת שאתה בסכנת נפשות אם לא תשתה. אמר לו, מה אעשה שחייבים אליהן מיטה על נטילת ידיים? מותר עמוד מיטת עצמי ולא אעבור על דעת חבריי. אמרו, לא טעם כלום עד שהביא לו מים ונטל ידיו. הוא גם לא אכל, כי המים לא הספיקו אפילו לנטילת ידיים, אז הוא לא אכל גם. כששמעו חכמים בדבר אמרו, מה בזקנותו כך? בילדותו על אחת כמה וכמה. ומה בבית האסורים כך, שלא בבית האסורים על אחת כמה וכמה. והגמרא אומרת דבר נורא במסכת פסחים.
אומרת הגמרא, תניא, אמר רבי עקיבא, שהייתי עם הארץ, זאת אומרת, לפני שהוא התחיל ללמוד תורה, אמרתי, מי ייתן לי תלמיד חכם, ואין שכנו כחמור. כך אומרת הגמרא בספר פסחים, פרק ג' דף פ"ט עמוד ב'. הוא כל כך שנא תלמידי חכמים, שהוא רצה לנשוך אותם כחמור. אמרו לו תלמידיו, רבי אמור ככלב, יותר מצוי שכלב, רחמנא ליצלן, נושך, מאשר שחמור נושך. אמר להם, זה נושך ושובר עצם, וזה נושך ואינו שובר עצם. חמור כשנושך, הוא שובר עצם. כלב כשנושך, הוא לא שובר עצם. הוא רצה לנשוך, אם נשבור עצם. היה לו שנאה גדולה לתלמידי חכמים. מה הפשר הדבר הזה? שהיה לו כזו שנאה לתלמידי חכמים. יש פה סוד גדול. מה הפשר הדבר שרבי עקיבא, שהיה גדול התנאים, היה רבו של רבי שמעון בר יוחאי, ויש לו עוד הרבה תנאים. כל התורה, רוב התורה שבעל פה שיש לנו היום עברה אלינו דרך רבי עקיבא. איך זה שהוא היה 40 שנה עם הארץ ושונא תלמידי חכמים? חלק מה-40 שנה שנא תלמידי חכמים. מבואר ברב חיים ויטל זצ"ל, בספר שער הגלגולים, שם האר"י זצ"ל. שהנשמה של רבי עקיבא הייתה נשמה גבוהה מאוד, מהכי גבוהות שהיו בעולם. רק על ידי סיבות מסוימות היא נפלה בשבי, והיא הייתה שבויה במקומות לא טובים עוד לפני שהוא הגיע לעולם. היא הייתה שבויה אצל סיסרא, יש בספר שופטים. בנביא בספר שופטים פרק ד' ויוסיפו בני ישראל התנ״ך זה חמישה חומשי תורה ושמונה ספרי נביאים ואחד עשר ספרי כתובים. אז השמונה ספרי נביאים זה יהושע, שופטים, שמואל, מלכים, ישעיהו, ירמיהו, יחזקאל ותרעשר. אז הספר השני משמונה ספרי הנביאים, ספר שופטים, שם בפרק ד' כתוב כך: ויוסיפו בני ישראל לעשות הרע בעיני אדוני, ואהוד מת. היה אהוד בן גרה, היה שופט לפני כן, שעזר להם, הוא כבר לא היה חי. וימכרם אדוני ביד יבין מלך כנען, אשר מלך בחצור, ושר צבאו סיסרא, והוא יושב בחרושת הגויים. ויצעקו בני ישראל אל אדוני כ900 רכב ברזלו, והוא לחץ את בני ישראל בחוזקה 20 שנה. סבלו ממנו קשה מאוד. ואחרי זה הם נלחמו נגדו וניצחו במלחמה, הוא נהרג, סיסרא. וכתוב כתוב בנביא על המלחמה הזאת. בפרק A, פסוק כ', מן שמיים נלחמו הכוכבים עם סילותם, נלחמו עם סיסרא. מן שמיים נלחמו. הכוכבים ממסילותם נלחמו עם סיסרא. אומר המערכו, למה היה צריך כזו מלחמה שמיימית שהכוכבים ממסילותם נלחמו? כי כיוון שהיה שבוי בתוך סיסרא נשמות קדושות מאוד, בכללם הנשמה של רבי עקיבא, זה נתן לו כוח אדיר. כשנשמות היו שבויות בתוכו, זה נתן לו כוח נגד היהודים. ואחרי זה הרגו אותו את סיסרא. אבל על כל פנים, הנשמה של רבי עקיבא כבר שהייתה שבויה בידי סיסרא ועוד כל מיני דברים לא טובים שעברו על הנשמה הזאת, אז בהתחלה הוא היה עם הארץ 40 שנה. עד גיל 40 הוא היה עם הארץ. אבל הנשמה שלו הרגישה קנאה גדולה בתלמידי חכמים. כיוון שהנשמה שלו הייתה נשמה שהתפקיד שלה להיות תלמיד חכם גדול. אבל זה התעכב על ידי סיבות מוכניות. יש כאלו שמתחילתם
הנשמה שלהם נשמה חלשה. הם לא יכולים, קשה להם, לא אומר שלא יכולים, אבל זה לא קל להם להיות עמדי חכמים. אבל יש כאלו שיש כמו פרדוקס, מצד אחד הנשמה עצמה, נשמה שצריכה להגיע להישגים עצומים, הישגים רוחניים אדירים ביותר, ומצד שני, יש איזה מחסומים שחוסמים לנשמה את זה. אז אצל אלו עלול להתפתח להם דווקא שנאה לתלמידי חכמים, כי זה יוצר אצלם קנאה בתלמידי חכמים, כי הם מרגישים שהם היו צריכים גם להיות משהו כזה, והם לא איזה. אז דווקא בגלל שהוא היה תלמיד חכם הכי גדול, הוא היה מועמד להיות זה, אז כשהוא לא היה זה, הוא היה שנאה לתלמידי חכמים. אז אם אחד זה אצלו ככה, אז מה החוכמה? לא למנף את השנאה הפוך, למנף את החכם שבתוכו, לשבור את המסכים ולגמוד כמה שיותר תורה, להתדבק מה שברך, ואז יכול להגיע להישגים גדולים ועצומים. אם אדם מרגיש שנאה חזקה לתלמידי חכמים, סימן שיש פה איזה משהו, איזה פרדוקס בתוכו. הנשמה שלו את זה רוצה. יותר מזה יש פירוש יפה מאוד על מה שהוא אמר בגמרא במסכת דף ט עמוד ב, שלפני שהוא למד תורה, אמר מי יתן את דרך ושכנו כחמור. ואז הם שואלים, מי יתן את דרך ושכנו כחמור? רק את דרך, ומה עוצר אותו? הנשמה שלו התכוונה אותו, את רבי עקיבא, הסדרה אחרא שהקיף אותו, חיפש לנשוך את רבי עקיבא, להוריד אותו, שלא יהיה רבי עקיבא. היה פה מאבק שמיימי חזק מאוד, בין הנשמה האדירה של רבי עקיבא, לבין הקליפות שמסביב. וכשהוא הצליח לנצח את הקליפות, אז הוא זכה להגיע למדרגות הכי גבוהות. ואפילו אם בן אדם אין אצלו את העניין הזה של שנאת תלמידי חכמים, אפילו בן אדם הולך בדרך טובה, הוא אפילו תלמיד חכם, אבל לפעמים עדיין יש פה פרדוקס, שהנשמה הזו הייתה צריכה להגיע לדרגות פי כמה וכמה יותר גבוהות, ויש איזה מחסומים מסביב שחוסמים אותו. ומאיפה התחילו המחסומים של רבי עקיבא? אז כתוב בגמרא, כתוב באריזה על זה דבר נורא, יש כתוב בגמרא במסכת סוטה דף ל"ו עמוד ב', אומרת הגמרא, מספרת על יוסף הצדיק כמה וכמה סיפורים. כתוב בפרשת וישב על זה שאשת פוטיפר ניסתה להכשיל את יוסף הצדיק, להיכשל איתה, והוא לא הסכים בשום אופן, הייתה מאיימת עליו. מצד אחד מפתה אותו שאם יסכים, תדאג שיהיה לו הדברים הכי טובים בעולם, ואף אחד לא ידע שהוא נכשל. ומצד שני, שאם הוא לא יסכים, תבזה אותו כאילו הוא כן נכשל, ותעשה לו צרות, תשים אותו בכלא, כמו שהוא ישב באמת הרבה שנים בכלא, תאום 10 שנים ישב בכלא. אז אומרת הגמרא, לפי שיטה אחת בגמרא, יש איזו מחלוקת בגמרא, אומרת הגמרא, שמה נתנו את הכוח, לפי שיטה אחת בגמרא פה, מה נתנו את הכוח הגדול לעמוד חזק נגד כל הפיתויים שלה, נגד כל האיומים שלה? אומרת הגמרא, באותה שעה בת הדיוקנו של אביו, ונראתה לו בחלון. אביו התגלה אליו בהקיץ, ודיבר איתו, הזהיר אותו שלא ייכשל. אמר לו, יוסף, עתידין אחיך שיכתבו על אבני אפוד, ואתה ביניהם, רצונך שימחה שמך ביניהם, ותיקרא רועה זונות, נכתיב ורועה זונות יאבד עוד, מיד ותשב את על קשתו. מבואר פה בגמרא, ובכתבי אריזה יותר באריכות, שמכל מקום, מכל הפיתויים שהיא עשתה לו, אפילו שהוא לא נגע בה, אבל יצא ממנו יוד טיפין. הגמרא אומר, זה לא שממש יצא, כי הגמרא אומר, זה יצא מהציפורניים של הידיים. אז אומר הגמרא, לא שיצא ממש טיפות, אלא רק איזו הערה רוחנית יצאה. ומכוח זה, בעולמות העליונים, אומר האריזה, יצאו נשמות, מיוצר הנשמות, ובמקום להיות יהודים צדיקים, הם הלכו בשבי. והתגלגלו ככה כמה זמן בשבי, עד שהם יצאו והיו תנאים גדולים, ואלו 10 הרוגי מלכות. אחד מהם זה רבי עקיבא, אחד מהם רבי חניה בן טרדיון,
אחד רבי ישמעאל כהן גדול, אחד רבן שמעון בן גמליאל, רבי חוצפית התורגמן, עוד כמה תנאים, 10 מגדולי התנאים, שזה גרם להם שהם היו צריכים אחרי זה להיהרג, כדי להתנקות מהזוהמה שקרתה להם על ידי שהסדרה אחרה לקחה את הנשמות אלו על ידי מה שהיה אצל יוסף. ומבואר באריזל כמדומני וגם באגרא, שאחר כך התעברה בהם גם הנשמות של השבטים שהם גרמו את כל העניין של מכירת יוסף, שהיה צריך בשביל לחפר להם את זה, אז היה צריך גם את זה. 10 הרוגי מלכות זה מה שכתוב בחז"ל, שהיה לחפר על ההריגה, לחפר על המכירה של העניין של מכירת יוסף. הרבה הרבה דברים יש לנו ללמוד מכל המערכה הזאת של כל מה שמבואר בחז"ל וכתבי האריזה על בניין רבי עקיבא. דבר אחד, כמה צריך אדם לשמור את עצמו בקדושה, שלא יצא ממנו שום דבר לבטלה. כמה התוצאות של זו אי אפשר לתאר לאן יכולים להגיע. דבר שני, ללמוד כמה אדם צריך לדעת לא לוותר על הדרגות הרוחניות שגנוזות בתוכו. אם רבי עקיבא לא היה עושה את המהפך בגיל 40 ללכת ללמוד תורה על ידי אשתו, היה מגיע לשמיים בגיל 120, כתוב כך כתוב בספרי, פרשת, קרוב לזה מחומש דברים, שהוא היה חי, רבי עקיבא חי 120 שנה. אם היה בא לשמיים, היו באים ואומרים לו, יש עליך תביעה, למה לא העמדת תלמידים את רבי שמעון בר יוחאי שיחבר ספר הזוהר? אני, להעמיד תלמידים? מקסימום תגידו לי למה הלכתי כל יום לשיעורי תורה כך וכך זמן ולא כפול מזה. אולי היה יודע בכלל איזה דרגות עצמות הוא צריך להגיע. אנחנו אומרים בתפילה של ראש השנה, בזיכרונות, אולי יש פה מחזור, תקראו את זה, הראשון של התפילה. כן, יש במוסף של ראש השנה, מלכויות, זיכרונות ושופרות. אז בזיכרונות כתוב ככה: אתה זוכר מעשה עולם ופוקד כל יצורי קדם. אומרים את זה לקדוש ברוך הוא: אתה זוכר מעשה עולם ופוקד כל יצורי קדם, לפניך נגלו כל תעלומות והמון נסתרות שמבראשית, כי אין שכחה לפני כיסא כבודיך ואין נסתר מנגד עיניך. אתה זוכר את כל המפעל, וגם כל היצור לא נכחד ממך. הכל גלוי וידוע לפניך, אדוני אלוהינו, סופר ומביט עד סוף כל הדורות. כי תביא חוק זיכרון להיפקד כל רוח ונפש, להיזכר מעשים רבים, והמון בריאות לאין תכלית. מראשית כזאת הודעת, ומלפנים אותה גילית. זה היום, דהיינו ראש השנה, זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון, כי חוק לישראל הוא משפט אלוהי יעקב. זה פסוק בתהילים, פרק פ"א, פסוק ה', כי חוק לישראל הוא משפט לאלוהי יעקב. ועל המדינות בו יאמר, איזו לחרב ואיזו לשלום, איזו לרעב ואיזו לשמה, ובריאות בו ייפקדו להזכירם לחיים ולמוות. מי לא נפקד כהיום הזה? כי זכר כל היצור לפניך בא, מעשה איש ופקודתו, ועלילות מצדי גבר, מחשבות אדם ותחבולותיו, ויצרי מעללי איש.
אשרי איש שלא ישכחך, אשרי איש שלא ישכחך, ובן אדם יתאמץ בך, כי דורשיך לעולם לא ייכשלו, ולא יקלמו לנצח כל החוסים בך. כי זכר כל המעשים לפניך בא, ואתה דורש מעשה כולם. אז קראנו פה בין השאר, כי זכר כל היצור לפניך בא, מעשה איש ופקודתו. מסבירים המפרשים מה הכוונה. דונים בשמיים מה הבן אדם עשה, ומה היה התפקיד האמיתי שלו לעשות. לא סתם דנים את הבן אדם מה הוא עשה. תלוי מה היה התפקיד שלו. אדם שהתפקיד שלו היה ללמוד המון תורה, ללמד המון תורה, לעשות המון מצוות, לגרום לאחים לעשות המון מצוות, והוא הלך בדרך אחרת מזה, אז זה הרבה יותר חמור מאשר אדם שהתפקיד שלו היה קטן. אז זה מה שיש לו ללמוד בעניין של רבי עקיבא. לפעמים אדם חי בדרך רחוקה, אז הוא חושב טוב, נגיד ידעו לו אותו על זה, אבל הוא לא יודע שמחכה עליו דין הרבה יותר מסובך מזה, כי התפקיד שלו היה להגיע להישגים עצומים לעצמו ולאחרים. זה מה שהיה אצל רבי עקיבא. ואומר החזון איש בספר אמונה וביטחון, כל אחד יכול להתחיל אפילו בגיל מבוגר. לא שאדם ידחה לגיל מבוגר את ההתחלה, אלא גם אדם כבר הגיע לגיל מבוגר, לא יגיד זה כבר מאוחר עכשיו. ורבי עקיבא איך זכה לכל זה? על ידי שאשתו דחפה אותו לזה. יש כאלו שאם האישה מנסה לדחוף אותם להיות יותר צדיקים ממה שהם, יותר תלדי חכם ממה שהם, אמרו לה, את בשלך ואני בשלי, אל תתערבי לי בעניינים. למה שלא תתערב? אז אין למה אעשה לו עזר כנגדו. זאת עזר, גם כשזה לפעמים העזר, זה להתווכח. כמובן צריך בדרך ארץ, בדרכי שלום, לא בדרכי ידידות, דרכי אהבה, לא במריבה וקטטה. אבל תמיד, האישה צריכה לראות איך לחשוב בחוכמה, בתבונה, איך למנף את הרוחניות של הבעל לדרגה יותר גבוהה. לא בצורה שתציק לו, בצורה שמעודדת, בצורה שמשמחת. יש פה עוד דבר מאוד מעניין. וקראנו קודם בגמרא, במסכת כתובות, שכשרבי עקיבא אחרי 12 שנים חזר הביתה, אז הוא בדיוק בא להיכנס, הוא שומע שאיזה זקן, הוא סבא, איזה זקן, מדבר עם אשתו ומנסה לשכנע אותה להתקוטט עם רבי עקיבא או להיפרד ממנו. למה? הוא אמר לה, עד מתי תמשיכי ככה להיות אלמנה חיה? מה היא אמרה? אם הוא ישמע לי, ילך לעוד 12 שנים. אז מיד הלך, הוא אפילו לא נכנס הביתה להיפרד. שלום חיים שולב את זצל, לא יכל להיכנס לחמש דקות. אומר רב חיים שולב את זצל, שתי תירוצים על זה. תירוץ אחד, אם הוא היה נכנס לחמש דקות, כבר אף אחד לא יכל להבטיח שהוא יחזור לעוד 12 שנה. אם אדם רוצה לעשות דבר טוב, מתעכב עיכוב הכי קטן, מי יודע אם כבר יצא הדבר הטוב הזה. המסילת ישרים בשער הזריזות אומר שכל דבר מצווה הם מתעכבים ממנו עלול להיות שמפסידים את כל הדבר. זו תשובה אחת שאומר. תשובה שנייה הוא אומר, משל הדבר דומה, אומר אם אחד יש לו קומקום ששמים אותו על האש להרתיח מים ולוקח לו את הקומקום הזה 40 דקות עד שהוא מחמם את המים, 40 דקות עד הקומקום עם הישנים שהיו אז בזמן שהוא אמר את הדרשה, זאת אומרת שהוא נצל היו שורקים, כשהיה מגיע הזה, היה שורק, היו מחבים את הגז. העדים היו יוצאים מהפקק של הקומקום. אז אחד אומר, הוא עכשיו אין לו זמן, 40 דקות לשים את זה על האש. הוא צריך באיזה סיבה ללכת באמצע, אז הוא שם את זה 20 דקות, אחרי זה מוריד את זה ל-10 דקות ושם לו 20. זה לא יתח, כי ב-10 דקות זה יתקרר, תעשה כך. תעשה אפילו יום שלם, 20 דקות על האש, 10 דקות מוריד, עוד 20. עוד 10 מוריד, עוד 20, זה לא יתחמם. אומר רב חיים זצ"ל, אם הוא היה חוזר הביתה ל-5 דקות, 12 ועוד 12 זה לא 24. זה פעמיים 12, אבל כשהוא היה בבת אחת, זה 24. בימינו, אנשים לא מסוגלים כך. אני לא בא לעודד שבני אדם יעשו כזה דבר. אבל, על כל אחד
על מה שזה שייך אצלו. אדם רוצה ללמוד רצוף 5 שעות, משתדל ללמוד אותם רצוף, מי שיכול, מי שלא יכול, כל אחד לפי היכולת, יש אנשים שלא יכולים, מוכרחים אחרי כל שעה, קצת לנוח, קצת זה, מי שמוכרח, מה שמוכרח, הכל בסדר. אבל עד כמה שאדם יכול, כמה שיותר זמן ברצף, זה מעלה את הדרגה הרוחנית מאוד מאוד. יש פה עוד פרט, הסיפור הזה נמצא גם בגמרא במסכת נדרים, ושם כתוב בלשון אחר. מה שבגמרא בכתובות כתוב שכשהוא בא הביתה, עמד ליד הבית וראה, ההוא סבא מדבר איתה, בגמרא בנדרים כתוב משהו אחר. בגמרא בנדרים בדף ממתת ונון, לא, בדף נון, נמצא הסיפור הזה. אז כתוב שמה שמע מן אחורי בית דקאמר לחד רשע לדביתו. מי שדיבר איתה נגדו זה היה אחד רשע. בגמרא בכתובות כתוב ההוא סבא. ואילו בגמרא בנדרים כתוב חד רשע. אז לא סתירה, היה זה כן אחד רשע. אבל יש בתוספות במסכת חולין. בדף וו עמוד א', כמו זאת, יש מפרשים שכל מקום שכתוב ההוא סבא בגמרא, הכוונה לאליהו הנביא. אומרים אותו זאת, אי אפשר לומר כן, יש מקומות שזה לא ככה. אז פה לכאורה מוכרחים להגיד שזה לא כך, כי בגמרא בכתובות כתוב ההוא סבא, ובגמרא בנדרים כתוב חד רשע. יכול להיות, באו ללמד פה דבר גדול, זה המקום אחד כתבו חד רשע, מקום אחד כתבו ההוא סבא. לפעמים יש רשע שמתחזה, שהוא כזה צדיק, כמעט כמו אליהו הנביא. לפעמים אדם בא לסכסך בין איש לאשתו, כאילו הוא להטיב, ובאמת הכל נובע מרשע, הוא מקנה באיש, או מקנה באישה, או שאשתו מקנה באישה. או שסתם אפילו אם זה מכוונות טובות, אבל לא ברר מספיק את המציאות. אז צריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה. מאוד מאוד להיזהר. לא לעשות סכסוכים בין איש לאשתו. והאיש והאישה צריכים להיזהר שאם מישהו בא לדבר איתם, עם האיש נגד האישה או עם האישה נגד האיש, מאוד מאוד לשקול שברוב המקרים הדיבורים האלו זה לא מסתרי לקדושה, זה לא מצד הקדושה, זה מצד הטומאה. מצד הקדושה זה ההפך מזה. אנחנו רואים בתורה, בפרשת וירא, כתוב שהתגלו המלאכים לאברהם אבינו לבשר על לידת יצחק ולעוד כמה מטרות. אז כתוב שמה, וירא אל תחילת פרשת וירא, חומש בראשית, וירא אליו אדוני בלוני ממרא, והוא יושב פתח אוהל כחום היום, ואז באו המלאכים, הם נראו אליו כערבים, אז כתוב, ואמרו אליו, איה שרה אשתך, ויאמר הנה באוהל. אומרת על זה הגמרא בסרט בבא מציעא, בדף פ"ז, הביא את זה רעש על המקום. זה היה הרי מלאכים, הם ידעו איפה שרה נמצאת. למה הם שאלו אותו? כדי שהוא יענה הנה באוהל, להראות שהיא צנועה, שהם באים לא עומדת לידם, ליד האורחים. לתת לו, לשים לב שהיא צנועה באופן מיוחד. אז מלאכי השרת ראו תפקיד להרבות את הידידות בין אברהם אבינו לשרה אמנו. הם היו ודאי ידידים, היו קדושי עליון, אברהם אבינו שרה אמנו, אבות האומה. אבל בכל אופן המלאכים עדיין ראו מצווה לעצמם להוסיף עוד בידידות. איך? על ידי לעורר אותו לשים לב כמה היא צנועה. אדם צריך ללכת בדרכם ולא ההפך מזה. נחזור לגמרא שהבאנו קודם במסכת ברכות, שרבי עקיבא, מלבד שנהרג על קידוש השם,
אומרת הגמרא שרבי עקיבא אמר שכל ימיו הוא היה מחכה, כל ימיו היה מצטער מתי יבוא לדרגה הזאת. מה אנחנו רואים מפה? הרבי עקיבא היה בדרגה עצומה, היה גדול התורה של הדור, היה מלמד את גדולי התנאים, רבי שמעון בר יוחאי וחבריו, ועם כל זה הוא לא הסתפק בזה, היה תמיד מחפש להגיע לדרגה יותר גבוהה מזו, לדרגה של להיהרג על קידוש השם. זו דרגה גבוהה מאוד שאדם יחפש כזה דבר. אבל לפחות לקחת מזה את החלק שתמיד לחפש לעלות בדרגות יותר גבוהות מה שכבר נמצאים. לא להסתפק בקיים. כתוב בפסוק במשלי, לא זוכר בדיוק את שלושת הפסוק בערך, אורח חיים למעלה למשכיל, למען סור משאול מטה. אומר על זה הגר"א מווילנה, שכוונת הפסוק לומר, בעבודת השם אי אפשר לעמוד על המקום, או עולים או יורדים. אז אדם תמיד צריך לחפש לעלות יותר ויותר, לא רק בשביל לעלות, אלא גם כדי שלא לרדת. תמיד לחפש איך אני יכול יותר להתקדם בעבודת השם, יותר ללמוד תורה, יותר להתפלל בכוונה, יותר לעזור לאנשים, יותר להיות זהיר במצוות, יותר להיזהר מעבירות, יותר לקדש את עצמי. בין מצוות שבין אדם למקום, בין מצוות שבין אדם לחברו, רבי עקיבא, בעל הממרה הידועה, שרבי עקיבא אמר, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. הכוונה, ואהבת לרעך כמוך, זה פסוק בפרשת קדושים. חומש ויקרא, פרשת קדושים. פרק י"ט. כתוב כך, פסוק י"ז וי"ח, לא תשנא את אחיך בלבביך, הוכח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא, לא תיקום ולא תיטעו את בני עמך, ואהבת לרעך כמוך אני אדוני. אז אומר רבי עקיבא שהפסוק הזה, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה, זה לא איזה מצווה פרטית אחת, זה מצווה שמקיפה את החיים חזק מאוד. אומר הרמח"ל בספר מסילת ישרים, איך מתחיל הפסוק? פסוק י"ח, לא תיקום ולא תיטור את בני עמך ואהבת לרעך כמוך. מה זה מלמד אותנו? שהציווי ואהבת לרעך הולך לא רק על החברים שלך, גם ביחס לשונאים שלך. במי רוצים לנקום? באויב שעשה לנו משהו רע. אומר הפסוק, אותו אדם שהטבע הטבעי של האדם לנקום בו, והמסעד שלהם, בטבע הטבעי של האדם, הנקמה היא מתוקה מדבש, רחמנא ליצלן. אומרת התורה, לא, לא תיקום, ולא תיטעו את בני עמך. ולא רק שלא תשיב להם רע מול רע, אלא ואהבת לרעך. ולא רק ואהבת לרעך, אלא כמוך, בלי הבדלים. זה קשה מאוד לקיים את זה. אפילו על חברים, מי יכול להגיד שהוא מקיים ואהבת לרעך כמוך? יש מישהו שעושה עבור החבר שלו את מה שהוא עושה עבור עצמו, עד כדי כך? נדיר מאוד. אבל לא עושה את שם אפילו לשונאים כך צריך להתנהג. איך אפשר כזה דבר? אז באמת התלמוד ירושלמי במסכת נדרים שואל את השאלה הזאת.
דברי רבי עקיבא, שבאהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. זה בירושלמי בנדרים פרק ט' הלכה ד'. ואהבת לרעך כמוך, רבי עקיבא אומר, זהו כלל גדול בתורה. בתלמוד בבלי כמדומני אין את הלשון הזה, זה בתלמוד לימוד ירושלמי, נדרים פרק ט' הלכה ד'. אז אומר הירושלמי, כתיב, לא תיקום ולא תיטור את בני עמך. איך אבידה? אז יש מפרשים שכוונת הירושלמי, הרבה פעמים בגמרא, שמובא פסוק, עיקר הכוונה על ההמשך של הפסוק. שעיקר הפשיעה זה איך לקיים את ואהבת לרעך עם אדם שעשה לך רע שהטבע הטבעי זה במקום בו. לאהוב אותו כמוך, אומר הירושלמי. משל להסביר את זה. אבא מקטע קופד ומחת סכין על ידו, תחזור את ימחה לידי, דהיינו. אם אדם היה מחזיק בשר ביד אחת, קופד, שכתוב בירושלמי, זה בארמית בשר, בארמית של התלמוד ירושלמי, היה מחזיק בשר ביד אחת, וחותך אותו בסכין לחתכות, והסכין פגע ביד השנייה, ועשתה לו חתך, אז הוא רץ ללכת לשים פלסטר, להדביק אלה, לטפל בעצמו. אחד אומר, רגע, רגע, דבר ראשון, קח את הסכין, נגיד יד ימין, חתכה ביד שמאל, קח את הסכין ביד שמאל, תעשה חתך ביד ימין, נקמה. מה אומר, אתה משוגע? לא מספיק שיש לו חתך אחד, הוא צריך שתי חתכים. נקמה עושים במישהו אחר, לא בעצמו. אומר ירושלמי, זה הכוונה. אם אדם זוכה להבין את האמת, הוא יודע, כתוב בספרים, גם בספרי חסידות זה כתוב, לפני מאות שנים, וגם בחזון איש, בגיליונות של החומש שמודפסים בסוף חלק מכרחי החזון איש, אומר החזון איש, כל עם ישראל זה נשמה אחת מחולקת בגופים. אם אדם זוכה להבין את זה, אז הוא אומר, מה אני אלך לנקום? מה אני אעשה? לא מספיק חתך אחד שיש שני חתכים. לכן מסמר פסוק ואומר, אני ה' לא תיקום ולא תיטור את בני עמך, ואהבת לרעך כמוך, אני אדוני. מה נכנס פה, המילים אני השם? זה יש פירוש שבוחן ליבות לדעת אם באמת אתה מקיים את זה. אז יש עוד פירוש לומר, כל עם ישראל, הנשמות של עם ישראל, זה אור אלוקי שבא מהשם יתברך. אם אדם זוכה, הוא מרגיש את החיבור להשם יתברך, אז הוא גם מבין ומרגיש את זה שכל עם ישראל זה נשמה אחת. יש לנו בתפילת 18 הרבה תפילות, והן בלשון רבים, נגידו, מבקשים על השיבנו אבינו לתורתך וקרבנו לתורתך, בלשון רבים, מה הכוונה? על כל עם ישראל, אומרת הגמרא במסכת ברכות. הגמרא מביאה שבה, בפרק רביעי את הדין של תפילת הדרך, אז אומרת הגמרא בדף כ"ט עמוד ב', מהי תפילת הדרך? יהי רצון לפניך השם אלוקיי שתוליכני לשלום, תצידני לשלום וכו'. אומרת הגמרא, אמר רבי לעולם, נשתף אי נשנף שבעל לציבורה. איך היא נאמה? יהי רצון לפניך השם אלוקיי שתוליכנו לשלום וכו'. נגיד זה בלשון רבים. על כולם מתפלל. אומר אשי, בתוך כך תפילתו נשמעת. שנה מתפלל על כולם, על עצמו יחד עם כולם, התפילה יותר נשמעת. יש גם בגמרא במסכת שבת. דף י"ב עמוד ב', נתחיל בעמוד א', אומרת הגמרא, תנו רבה נכנס לבקר את החולה, אומר שבת היא מלזעוק רפואה קרובה לבוא. ורבי מאיר אומר, יכולה היא שתרחב. רבי אומר, המקום ירחם עליך ועל חולי ישראל. רבי יוסי אומר, המקום ירחם עליך בתוך חולי ישראל. שבנאי שירושלים מתנסתו, אומר שתום מצטו, אומר שבת מזה וכפואה קרובה לבוא ברחמה ואומרים שבתו ושלום. ואתה כבר כמען אז דעה דאמר, רבי חנילה מי שיש לו חולה בתוך ביתו צריך שיערבנו בתוך חולי ישראל, כמען כרבי יוסי. מה זה בתוך חולי ישראל? הוא אומר, שבתוך שכוללה אני מאחרים,
תפילתו נשמעת מזכותן של רבים. אז כל הבקשות שאנחנו מבקשים, שחז"ל תקנו לנו רובם בלשון רבים. ב-18 על כל פנים, כל הלשונות של הבקשה הם בלשון רבים. אבל יש יותר מזה. בברכה האחרונה, נשים שלום, אנחנו אומרים, וברכנו אבינו, כולנו כאחד באור פניך. למה שם מדגישים את זה יותר, כולנו כאחד? למה בחוננו מאיתך, למה בחוננו מאיתך, חוכמה, בינה ודעת, כולנו כאחד. בכל הברכות, בכל הבקשות שמבקשים על כולם, בלשון רבים, לא אומרים כולנו כאחד. העניין הוא כזה. כי בברכה הזאת, מה אנחנו מבקשים? ואחינו הבינו כולנו כאחד, באור פניך. כל הנשמות שלנו זה אור פניו של השם יתברך. אנחנו מבקשים לחבר את האור יותר חזק, לקבל אור יותר מרובה ויותר חזק. אז כשאנחנו מגיעים, מדברים על שורש האור, שם זה ניכר שכל הנשמות זה אחד. לכן על זה אנחנו אומרים, ואחינו הבינו כולנו כאחד. יש עוד פירוש, זה הפירוש הפשוט, זה התשובה הפשוטה על השאלה הזאת. יש בדרך פירוש עוד תשובה שהכוונה, וברכנו אבינו כולנו כאחד באור פניך, אנחנו מבקשים שנזכה להתאחד עם אור פניך. להיות אנחנו באור פניך אחד. אז מה שיוצא לנו על כל פנים מדברי התלמוד ירושלמי, שכדי להרגיש חזק את העניין שבאהבת לרעך כמוך, ואפילו על אדם שעשה לו רע, עד כדי שיהיה כמוך, השורש הוא על ידי שאדם מרגיש את האני השם. שאדם מרגיש את זה שהנשמה שלו היא אור אלוקי שבא והשם יתברך. יתרה מזו, כתוב ברב סעדיה גאון בספר אמונות ודעות, ובי פסוקים מספר תהילים שבהם מבואר על הדבקות העצומה של דוד המלך עליו השלום. בעיקר אני חושב, מביא שם, אני זוכר נכון, מפרק סמך ג' אתם בלי לראות פסוק א', פרק מלא כולו על דבקות עצומה בהשם יתברך, מזמור לדוד, בהיותו במדבר יהודה, אלוהים, אלי אתה, אשחרך, צמאה לך נפשי, קמה לך בשרי בארץ צייה ועייף בלי מים, כן בקודש חזיתיך, נראות מוזך וכבודך, כי טוב חסדך בחיים, שפתיי שמחו לך. כן אברכך בחיי, בשמך אשא כפיי. כמו חלב ודשן תשבע נפשי, ושפתי רננות יהלל פי. זאת אומרת, שהוא חושב על השם ומדבר על השם, מרגיש כמו שהוא אכל סעודת שינה מרוב התענוג שיש לו בלחשוב על השם יתברך. אם זכרתיך על יצואי, והשבועות תהגה בך. כשהוא הולך לישון, הוא נרדם כל המחשבה שלו על השם יתברך. הוא מתעורר מיד למחשבה שלו על השם יתברך. כי היית עזרת לי ובצל כנפיך ארנן, דווקא נפשי אחריך, ביתמך ימיניך. אז הוא אומר, איך מגיעים לדרגות האלו? אגב, הסיום של הפסוק, הפרק, והם האל לשואה יבקשו נפשי, יבואו מתחתיות הארץ, יגירו על ידי חר ולעד שואלים יהיו, המלך נשמח ואלוהים יתעלל כל שמה בו, כי סחר פי דוברי שקר. ואפילו שם בדרגות כאלו עצומות, היה לו שונאים. וחלקם היו שונאים יהודים, ואפילו יהודים חשובים. אדם צריך לדעת שאם יש לו, אדם צריך להשתדל שלא יהיו לו שונאים, אבל אם יהיה לו שיש לו שונאים, זה עוד לא אומר שהוא לא דבוק מהשם בצורה הכי חזקה וטובה. עוד מביא מזמור בבית, כתוב שם, כמדומן, מביא גם משם. למנצח משכיל לבני קורח, כאייל תהרוג על אפיקי מים, כן נפשי תהרוג אליך אלוהים. זאת אומרת, איך אדם זוכה לדברים האלו? אז הוא כותב שם שהדרך הכי חזקה לזכות לזה, שאדם תמיד ירגיש את קרבת השם. שאדם יזכור תמיד שהשם בך נמצא בכל מקום, ולא כל הארץ כבודו. לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם,
היה הכל מלא רק את זכותו התברך. הוא אומר, גם כשהשם ברא את העולם, הוא לא פינה שום מקום ממנו. הוא נמצא לידינו ובתוכנו, ובתוך כל דבר ודבר. אין מקום פנוי ממנו התברך. אומר, כמה שאדם יותר יתרגל למחשבה הזאת, יותר יהיה כולו להגיש את התשוקה להשם ואת קרבת השם. אז זה שני דברים. אחד, משהו הוא עושה לגרון, והשני, להגיש שהנשמה עצמה זה אור אלוקי שנמשך בשם יתברך. וכשאדם כך מרגיש, אז יש לו משיכה לעזור לכולם, לסייע לכולם. זה אומר הפסוק. לא תקרום ולא תטעון מעמך ואהבת לרעך כמוך, אני אדוני. אז יש אדם מרגיש את עצמותו התברך שממלא את הכל, ושהוא השורש של נשמתנו, אז הוא מקבל את הכוח להבין שהנשמות משורשם אחד, ולהיטיב עם כולם. שם אל זוז ככולנו, ישועות נפלאות טובה בכל העניינים, אבל כן ירצות.